ויהי ביום השלישי, ותלבש אסדר מלכוס, ותעמוד בחצר ביס המלך הפנימיס נוחר נוכר ביס המלך, והמלך יושב על כיסאי מלכוסו בביס המלכוס, נוכר פסח הבויס. ויהי חירוס המלך אס אסתר המלכו עומד אש בחוצר נוסוכן בעינוב ויושת המלך לאסתר אס שרביט הזום אשר ביודו ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט ויאמר לו המלך מלוך אסתר המלכו ומבקו שוסך Abhazia malchus, Vino loch, va ton me reste, y malamel tov, yo, vo, amélète, hayom el hayo, me la miste, ache aussi, maru, es homon, la sauce est devarester, voyon, vo, amélète, veh, el la miste, so, ester, vayom me l'ester, be Hayayin la in ache aussi, ומה בכוש עושך, עד חצי המלכוס ושי עוס, ואתה נסתר ואתו ימר שאי לו שיא, ובכוש עושי, אם מוצאו שיא חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב לוסס אס שאי לו שיא, ולעסוס את בכוש עושי, יבוא המלך והומון. אלא משתה אשר עשה אלוהם ומוחור עשה כדבר המלך, ויצאי הומון ביום הרוס ומיח וטוב לב וחירוס. הומון אסמור דחי בשער המלך, ולא קום ולא זו ממנו ואימו להומון, על מור דחי חיימו. ויספק הומון, ויבוא אל בייסו, וישלח, ויובה יסועבו, וזרש אשתו, ויספר לו אם הומון, אז כבודו שרור, ורוב בונו, ואז כל אשר גידולו, המלך, ועץ אשר נישוא, על עשורים, ועבדי המלך, ויאמר הומון. אף לא הביאו אסתר המלכו עם המלך אלא משתה אשר עושו שוק עם מוסי וגם למוחר אני קורא לו עם המלך וכל זה איננו שובה לי בכל עץ אשר אני רועץ מרדכי היהודי יושב בשער המלך ותו אומר לו זרש אשתו וחולו עבור, יעשו עץ, גובו החמישים עמו, ובבוקר אמור למלך, ויסלו עץ מרדכי עולוב, ובוא עם המלך, אל המשתה סומח ואיתה ודובור. לפני הומון ויעשו עץ.